צה"ל פועל ברפיח כדי לפרק את הגדודים האחרונים של חמאס, לאתר חטופים, לחסל מחבלים ולחסום את צירי ההברחות. אבל כל עוד חמאס משמר את השליטה האזרחית ברצועת עזה, הוא עלול לשקם את כוחו וצה"ל ייאלץ לשוב ולהילחם במקומות בהם כבר נלחם. לכן עלינו לחסל את יכולתו השלטונית של החמאס. המפתח לכך הוא פעילות צבאית וביסוס גורם שלטוני חלופי. בהיעדר חלופה כזו יוותרו רק שתי אפשרויות גרועות: שלטון חמאס בעזה או ממשל צבאי ישראלי בעזה. אי החלטה כמוה כבחירת אחת משתי החלופות הגרועות. היא תשחוק את ההישג הצבאי, תפחית את הלחץ על חמאס ותחבל בסיכויים להגיע למתווה לשחרור החטופים. כבר ערב התמרון הצבאי בחודש אוקטובר הציגה מערכת הביטחון לקבינט את תוכנית המלחמה עם קביעה כי נדרש לפרק את גדודי החמאס ובמקביל לפעול ליצירת אלטרנטיבה שלטונית פלסטינית מקומית לא עוינת. מאז אוקטובר אני שב ומעלה את הנושא ברציפות בדיוני הקבינט המצומצם והמורחב ללא תשובה. סופה של המערכה הצבאית במעשה המדיני. היום שאחרי חמאס יושג רק על ידי שליטה של גורמים פלסטינים בליווי בינלאומי שיהוו חלופה שלטונית לחמאס. זה לפני הכל אינטרס ישראלי. לצערי, התוכנית לא הובאה לדיון, וגרוע מכך, לא הובאה חלופה אחרת לדיון במקומה. אי החלטה משמעותה החלטה בפועל. כתוצאה ממציאות זו, מתפתחת מגמה מסוכנת המקדמת ממשל צבאי ואזרחי ישראלי ברצועת עזה. זוהי חלופה רעה ומסוכנת למדינת ישראל, אסטרטגית, ביטחונית וצבאית. כמדינה אנו ניצבים בפני איום ביטחוני רב זירתי. ממשל צבאי ישראלי בעזה יהפוך להיות המאמץ הביטחוני והצבאי הראשי של מדינת ישראל בשנים הבאות על חשבון זירות אחרות. הוא יעלה בדם ובקורבנות רבים ללא תכלית ויביא גם למחיר כלכלי כבד. אני שב ומבהיר, לא אסכים להקמת ממשל צבאי ישראלי בעזה. אסור לישראל לשלוט אזרחית ברצועת עזה. האחריות למוטט את חמאס ולשמור חופש פעולה צבאי מלא ברצועת עזה מוטלת על מערכת הביטחון ועל צה"ל. היכולת תלויה ביצירת אלטרנטיבה שלטונית בעזה המוטלת על ממשלת ישראל על כל גופיה. אופן היישום ישפיע על מצבה הביטחוני של ישראל עשרות שנים קדימה. אני קורא לראש הממשלה בנימין נתניהו לקבל החלטה ולהכריז כי ישראל לא תשלוט אזרחית ברצועת עזה, כי לא יתקיים ממשל צבאי ישראלי ברצועת עזה, ותקודם מיידית אלטרנטיבה שלטונית לחמאס ברצועת עזה. זו חובתנו ואחריותנו להוביל את המדינה למקום טוב יותר. עכשיו, כרגע, זו המשמרת שלנו. לטובת עתיד המדינה עלינו לקבל החלטות קשות מתוך העדפת השיקול הלאומי על פני כל שיקול אחר, גם אם הדבר כרוך במחירים אישיים או במחירים פוליטיים. זהו רגע של מבחן לאומי. העם בישראל נושא אלינו עיניים ומצפה מאיתנו לקבל את ההחלטות הנכונות.